היום אנחנו בסרטון חדש של הברול סטארס. עכשיו יש עוד אתגר של קיט, אז אני אעשה אותו כאילו התחלתי, ואז נשאר עוד שני משחקים, אז נעשה אותם ביחד. אני וחבר שלי משחקים, אוקיי? ואנחנו מתחילים. אנחנו מול טרשטו וגש. אז בוא נתחיל. יש כאן כדור. אוי, למה הוא לא יודע? מה? זה לא. הרגתי. אני חושב שהיא תירה עליי. אני מנסה איתכם. וואחד. לקחתי כדור. ראיתי בו, הרגתי. מתתי. אני הראשון שמת? נו באמת. לא. הרג. לקחתי כדור, אני אמסור לו. אוי. אני אפעילה איתו. טוב, סיימנו. ניצחנו את זה עכשיו, יש פרס, בוא נראה מה הפרס. סטארדרופ ונדיר. עכשיו רגיל. טוב, זה המשחק האחרון. זה סרטון קצר יחסית, אבל נמשיך. אוי. ונמשיך. נמסור. ובואו נמשיך. 5-2. נפעיל גאדג'ט. קפוץ על כדור. אוי לא. נו באמת. טוב, בואו נמשיך. עוד 3 קילים. בואו נראה. מנצחים. וניצחנו. 6 קילים. דאבליו. וסיימנו את האתגר. וקיבלנו את דרבון אחד. והבלינג. והסקין של קיט. וואו. אבל אני רק צריך את קיט. טוב, אבל יש לי גם כבר זה. יש לי את הסקין הקודם שעשינו בסרטון הקודם. זה הסקין השני. ואני גם צריך את סנדי בשביל הסקין שלה, יש לי את זה. טוב, אז זה היה הסרטון, חברים, מקווה שנהנתם, אז יאללה ביי.